הרב אורי זוהר, כמו שאמרתי לכם, לומד 18 שעות ביממה. שאלו אותו, מה אתה למד כל כך הרבה? אמר להם, אני חייב להדביק קצב שהפסדתי. הרב אורי זוהר, השם ישמור אותו, עשה יום הולדת של גיל 80. יאריך ימים ושנים. וביחד איתו עשה יום הולדת של גיל 80, מי? אחד מהגששים. איך קוראים לו? חיידק פוליו. עשה צחוק מהתורה, עשה צחוק מהחרדים. תסתכלו, אתה עוד מעט מרח את הסבים מהשורש. מה אתה לוקח איתך? ליצנות מתורה? תסתכל על החבר שלך, אורי זוהר. היה איתך בתקופת הזוהר שלך ושלו. מי זוהר יותר, תגיד לי. אתה חושך כולך ותראה אותו. אתה עושה ליצנות מתורה? מבני תורה אתה עושה ליצנות? עם מי אתה משחק טיפש מטופש? הגשש העיוור. אתה עיוור לגמרי. אתה לא רואה כלום. אתה בן 80 ואתה עוד לא רואה את הסוף שלך? אורי זוהר עשה יום הולדת של גיל 80. עשו לו ברדיו, הייתי כתבה, סיפור על זה באחד העלונים, עשו לו ברדיו, ככה, יום הולדת, אורי, אתם יודעים, חילונים, זוכרים אותו מהעבר, את האורי הישן הם זוכרים, הם לא יודעים מי זה הרב אורי החדש. אז אמרו לו, תגיד, מזל טוב לך, קודם כל יום הולדת של גיל 80. אמר להם, סליחה, טעיתם, לא 80, 40. אמר להם, כן, זה היה פעם 40, 80. אמר להם, 40. כנראה שהוא, לדעתי הזה, נדפק לו המוח. 40, בן אדם, 80. אמר להם 40. אמרו לו, למה 40? אמר להם, אני אגיד לכם את האמת. לפני 40 שנה חזרתי בתשובה, רק אז הייתי חי. לפני זה הייתי מת. יודעים מה זה, לשמוע את זה ברדיו, כתבים? מה, מת, חילוני? עשית כסף, עשית קריירה, עשית במה, עשית שואו, מואו, בואו, כולם, אורי, אורי, שובר קופות. אמר להם, חבר'ה, אני יודע, ותשאלו כל אומן, שהוא יודע בתוך ליבו, אחרי השואו ואחרי הבמה, שהייתי בא הביתה, הייתי מרגיש שרוף בפנים, ריק.